זה ברחוב שלוש, קטן המחפי, מגשר שלוש. דרך בת כנסת שלוש, הבית של שלוש. המפעל של שלוש, ממש פה, בונים פה עכשיו משהו וחדש. כאן היו כל מפעל הזיף-זיף, לבנים, בלטו, כל חומרי הבנייה. ויותר למטה, שלוש שלושים, הגן של שלוש. זה אחד היותר מיוחדים. זה הבית של רבקה ושלמה אבולעפיה. שלמה אבולעפיה היה הנין של רבי חיים אבולעפיה, שהחיה את היישוב היהודי בטבריה. דאר אל עומר הביא אותו מאזמיר, מגורשי ספרד. אחרי ספרד הגיע לאזמיר, מאזמיר לטבריה. ואני היה שלמה, מורה בראשון לציון, לערבית, צרפתית, הוא הכיר את גברת רבקה פריימן, הבת של יהודית פריימן, שהייתה מקימות מושבה ראשון לציון. הסיפור העבר המקסים הזה שהתרחש פה, ולאחר מכן השם אבולעפיה, מהיהודי לערבי, אז כל הסיפור לספר כמובן במקודה המקסימה הזאת, בבית האימהות של קהילת משהד, במקום של סיבור לכל האימהות של הסיפור של הנושא משהד והגעה לארץ ישראל להתחלה, עד שמגיעים לאחר מכן לבית אבות הנושא משהד בהרצל הפיתוח, והכל אפשר להגיד מהמבנה הזה. ככה זה כשאוכלים בורקס על הבוקר. כאן היה כניסה, היה פה שלט עד לפני הלישן של איזה 100 שנים, פאבריק לשלוש ופרי לשלוש, ערכים שלוש כל במקום הזה, והמשך משלוש לכיוון שבזי והיציאה השכונה.